וכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. היי בנות, אז אחרי שהדגמתי לכם איך זה נראה על טיפסים, אז רציתי להראות לכם איך זה נראה על הציפורן, כמו תמיד, לא רק על הטיפס אני מראה, אלא גם על הציפורן. בצורה כזאת, שמתם לב שהקצה החופשי, אני משתדלת לא לשים הרבה צבע, ואני גם עשיתי רק שכבה אחת. כמה שפחות יהיה עומס על הציפורן. וזה השני. אני מסדרת את מה שקרוב לאור בעדינות עם החומר, סוחפת אותו כדי שלא יהיה מצב שזה ינזלה ולא יתייבש טוב. אילה, את יכולה להכניס? עלה לי את העד השנייה. אותו דבר פה. מעט אני הולכת לאור. וואו, זה יפה הצעה. זה אני עושה עם המכחול של האומברה. אני עובדת איתו גם על הקישוט הזה, שנקרא קישוט השייש. אבל אני לא עושה אותו עם הצבעים של השייש. אני חושבת אפילו לא פעם אחת, כל פעם אני עושה אותו עם משהו אחר. אוי, זה יפה יותר. תביא לי רגע את היד שם. זה יצא יותר יפה שאני זורקת פה. כן, אהבתי. וואי, אני מתה על זה. זה לא תכף להכניס אילוש. ואת יכולה לסגור. מה את עושה? אני לא נראה טוב. מה את עושה? אני לא נראה טוב. זהו, עכשיו תצלמי רק ש... היא מוציאה את היד, ואז הם יוכלו לראות איך זה עם תורקות. ענתי. מה? אוף! לא, ענתי, די, לא נראה. מה קרה, חלי? העיניים שלי נפוחות עוד מאתמול. כן. כי אתמול הבן שלי התגייס לצבא. כן. מי שלא ראת את הסרטון בערוץ הוולוגים, שואלתי אותו. העניין הוא שאמרת שאת עיראקית, ואת התנהגת אתמול כמו אימא פולניה. מה הקשר? כולנו אימהות פולניות. באמת, אני אף פעם לא הבנתי את המושג מה זה אימא פולניה. גם אימא עיראקית ומרוקאית ומה עוד יש כאילו? כל העדות. מה, יש אימא שלא בוכה? לא, היא בוכה, אבל... אין כזה דבר אימא פולניה. אבל היא לא הגיעה עם העיניים כמו שהגעת אתמול לעבודה. הם עדיין, הם עדיין. שמתי שקיות של תה. כל כך חולה על תה. לא, בשחלי כל מענה לכל דבר זה תה. כן, כן. כואב לך משהו? תקחי תה, תשתי תה, תעשי תה. תראי איך את מצלמת אותי, תראי איך את נראית. מה את רוצה? לא, אני לא נראית טוב. את לא נראית טוב? חלי, אולי תרקדי קצת? לא, אין לי מצב רוח. באמת, לא היה שום על ג'זירה, שום כלום, מה קרה? כלום, אני עדיין ככה, הוא בדרך לטירונות שם ו... אילוש. לא, אתה יודעת שהיא תצלם אותי בגלל. היא עדפה סדת השיער. זה הרי ברור, אילוש. יש מצקנה. אז אני שמה טופ קוט, וזה התייבש, ואין כאן הרבה שכבות. בטח לא בקצה החופשי. תמיד להקפיד עם הקישוט הזה, לא לעשות הרבה חומר בקצה. ביד שנייה, וגם התייבש לנו. את יודעת שעושים קישוט דומה לזה עם צלוחית עם מים, מטפטפים לשם כמה לקים, ועושים ככה עם קיסם, ומעלים את זה, זה מתייבש, ומדביקים את זה על הציפורן. ואני לא חושבת שזה נכון, כי מול לקוחה, חובבניות כן. כי יש להם את כל הזמן, אבל כשאתם מול לקוחה, זה גוזל הרבה זמן וגם זה לא כזה אסתטי.
ועם המכחול הזה שאת מרימה את כל הצבעים, זה יוצא בול אותו דבר, ואפילו בעיני יותר יפה. כי את לא צריכה להדביק ואין שום בעיה שזה יתרומם. לא, זה סתם בשביל ילדות בבית. מה, זה עם המים? כן, כן. על ציפורן טבעית לילדות בבית. כן, כן. נערות שסתם... אבל זה שאת מרימה את זה עם... זה מדהים, זה מכחול מדהים. עם המכחול, קודם כל האומברה. וזה שאת מרימה את הצבעים ככה, וואו, איך אהבתי את זה. איך אהבתי את זה. אז עשיתי לך כמה דברים חדשים שהגיעו. אני מחכה. לא, אז זהו, אז התלבטתי. אני מחכה. כן. את רק מאיימת. אילה היא מסוג הלקוחות שכמו איריס שאתן מכירות בערוץ וכמו קלנית, היא לא מתערבת לי, היא נותנת לי לעשות לה... קן וסרק, מה שבא לך. מה שבא לי, חוץ מ... אדום ולבן. חוץ מפרנץ' לבן, או לק לבן, או לק אדום. כי זה ממש לא היא. עשיתי לילה, כמו שראיתם מקודם. אותו דבר אני עושה לשיראל. אני מתחילה עם הצבע שיש לה על הציפורניים. אני עוברת לצבע השני שיש לה על הציפורניים. וכמובן מכניסה את הלבן. ואני לוקחת צבע בנדיבות, לא מתקמצנת. הלבן נותן כל כך יופי. ועושה את האפקט הזה הרבה יותר יפה, וכמובן הצבע השחור שהוא נותן את הסוף, את כל הקישוט. לוקחת את המנקד, מושכת לצד ומקשקשת. מתחילה לעבוד עם המכחול של האומברה. שיראל, תביא לי את היד הזאת. טופי, יופי. אז כמו שהסברתי גם אצל לילה, מאוד חשוב לא לקחת חומר, וכשאנחנו מגיעות לסוף הציפורן, שיהיה כמה שמעט חומר, כי רק שם זה מועד לפורענות, והלק ג'ל עלול להתקלף כשיש כל כך הרבה שכבות. אז אני משתדלת מעט חומר, במיוחד שאני מגיעה לסוף. עכשיו אני אעשה לה לא על כל הציפורן, אלא על החצי. אני זזה בצורה כזאת, וכל פעם תקבלו אפקט אחר. אני משחקת עם השפיץ של המכחול, ואז אני מקבלת את האפקט הזה. את יכולה להכניס למכונה, להביא לי את היד השנייה. אותו דבר ביד הזאת. כשאני שמה את זה, אני זזה עם המכחול, ואז אני מקבלת את הצורות האלו. ופה אני אעשה לה חצי ציפורן. בעצם מה שאני רוצה להראות לכם, וכשאני עושה על טיפסים, אני משתדלת, כשאני מראה לכם את הדוגמה, להראות לכם את הדוגמה על טיפס שהוא ארוך, כדי שתוכלו לראות את זה ברור. ולאחר מכן, מתי שיוצא לי, כשאני עושה ללקוחות שלי, אז אני מראה לכם איך זה נראה בעצם על היד, שזה מתקבל מאוד יפה, בדיוק כמו שאני מראה לכם, על טיפסים ארוכים. את יכולה להכניס למכונה. מה שנותר לי בעצם זה רק למרוח טופקוט וסיימתי.